השיטה בגישה הזאת היא לקחת את ה... בכל עיגול שיש לכם, כל שטח שיש לכם, שבו התנאים נראים לכם טובים, למתוח כמה שיותר. אבל רוב האנשים משוטטים בתוך האזור הזה ולא טסים ביד. מאוד חשוב, לסמן נקודה. הנקודה יכולה להיות כאן, ואתם צריכים לדעת לטוס אליה, בגלל שכאן מאוד להתבדר. אתה אומר, אוקיי, אני בתוך העיגול שלי, אני מתח את הקו קצת יותר. אתה מוצא את עצמך עושה מין איזה בננה מטומטמת שלא הוסיף לך אפילו קילומטר אחד. זאת אומרת, היית כמעט שמה, אבל הלכת בסוף לשם, רחוק, ובסופו של דבר ביצעת איזה מין סוג של נשיק כזה, שבעצם אם היית טס לפה ולא לפה, היית מביא הרבה יותר נקודות. אז זה אחת הטעויות של אנשים, זה שוטטות בתוך העיגולים האלה, לבחור יעדים, לבחור נקודות. בשטח שבו התנאים חזקים, למתוח יותר. כמה שיותר. עד הסוף. בתוך הנחה שפה לא יהיה לכם לאן למתוח. הגעתם לפה, גיליתם שכל הקטע הזה כחול, מגעיל, אובך, הכל מתמוכח, אין לכם את העיגול הזה יותר. אז באמת רק ניגע בו. אבל פה יש עננים או כל דבר אחר, נמתח את זה שוב. הכלל האצבע הוא בסיום הארבע שעות שלכם, להיות רק בסיום של הארבע שעות האלה, להתכנס לפיניש גלייד. אבל אם קצב הטיסה משתפר, למתוח יותר, לא לחזור בארבע שעות, לחזור בחמש. בגלל שבשעה הראשונה עשיתם את זה איתי מדי, אז כל תוספת של זמן יגדיל לכם את המרחק, את המהירות הממוצעת. אבל אם התנאים נחלשים, אז למהר לחזור הביתה, בגלל שעכשיו הממוצע שלכם יורד בהדרגה כל הזמן. אין כאן כללים כל כך מורכבים, מעבר לזה שאמרנו, צריכים לבקר בזמן הנתון, אלה המשימות, אין כאן איזה משהו אחר. ואם אנחנו היינו עושים משימה לתחרות דייר, שבו היינו עושים משימה למתקדמים ולמתחילים, אז היינו עושים אותו עיגול, כשנגיד לטייסים שיש להם את המיומנות למתקדמים, היינו נותנים זמן של 4 שעות או 5 שעות, לך תביא את המקסימום, ולטסים המתחילים, שזה בערך יצא בית קמה, ופה יצא רמת חובב, ופה יצא תל שוקת, עם משולש של שעה וחצי. ואז, וואלה יופי, הנה, תחרות אחת משותפת לכולם, ברמות שונות. של אחד בהגבלה בזמן, ותראו שהם יביאו מהירויות גבוהות מאוד, החבר'ה הצעירים, בגלל שהם קיבלו זמן יותר קצר. זה סוג של התקדמות. יש כמובן, למי שעוד לא כל כך ניכנס קצת יותר לעומק, יש כמובן פקטור נוסף שזה ההנדיקאפ, זה הדור, שהוא מקבל את הניקוד בעצם לפי היחס האמיתי שלו. אם אתה טס בטווין, אז הוא נחות מנגיד פיק, אז יהיה לו ניקוד תוספת של נקודות בגלל היכולת הנמוכה שלו. טווין הוא 95 והפיק 108. כן, משתנה. יש כאן 10% פעם, ו10% זה למשמעותיים וגם יכול להעיד עליהם. הוא מנצל את זה יפה, יודע לשחק על זה. יכול להיות, אז יש לי 108, ספור של מה אני עושה. לא, זה כן חשוב, אז לכן אתה צריך להוציא מהדרון שלך את מה שהוא יודע לעשות. נכון, נכון, נכון. עכשיו, תסביר איך הניקוד הולך, אוקיי, הניקוד הוא כזה. מי שהגיע ראשון, אם זה ניקודות בנייה. מי שעשה את זה הכי מהר, חישולש, קיבל 1,000, הכי מהר מכולם. זמן מ-200. מהיציאה? מה זה יציאה? יציאה משער. שבור. מהשער? מהשער. תכף נדבר על השער. ועד לנחיתה. עד חציית קו סיום, שהוא בעצם בדרך כלל בנחיתה. בדרך כלל הוא מעגל 500 מטר מסביב למסלול. כל חצייה של קו הדמיוני הזה, שהוא בדרך כלל הוא על תחילת שליש מסלול. זה לא משנה, אתה יכול להיכנס לפאנל ארוך. ישירה, לא בהכרח. אתה יכול לעבוד גם מהר בגבוה, למעלה, לעשות הקפה. אבל נכון, אם אתה, אני כל התחרויות שלי, כל אליפויות עולם וכל אליפויות אירופה, והיו 9 כאלה, כולם היו, אפילו לא אחד עם הקפה, כולם בפיניש מושלם לנחיתה. השיטה היא מאוד פשוטה, אז הקדמתי קצת את ההסבר של הפיניש גלייד. הפיניש גלייד שלי, כדאי תמיד לשמור פוטנציאל. מאוד לא נעים, אחרי טיסה מאוד ארוכה, אחרי 5 שעות, 6 שעות, למצוא את עצמך פתאום נאבק על החיים שלך, להגיע הביתה, שאתה כבר סחוט לגמרי, התנאים אפס, ותמצא את עצמך פשוט במגבלות אם כן מגיעים או לא מגיעים. זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות לטייס. התחושה היא רעה מאוד.
זה נראה כאילו שאני מגיע בלי גובה, אבל יעידו אלה שטסו איתי, אנחנו מאוד שמרניים בגובה היציאה, אנחנו לוקחים 1-18, 1-20, נכון? אני יודע. אנחנו לא לוקחים 1-30, למרות שהדורון עושה 1-35, 1-40 בפועל. אנחנו לא עושים את המספרים האלה. אנחנו לוקחים מספר שמרני, ואנחנו שורפים את הפוטנציאל בסוף. זאת אומרת, נגדיל את המהירות, נגיע יותר מהר, אבל לא נצא בלי גובה. הקטע הזה הוא בעייתי. בתחרויות שורפים, משתדלים כמה שפחות לטפס לפני הסוף, כדי לא לבזבז זמן, רוצים להיות ראשונים. דוגמה קלאסית זה פינלנד. בפינלנד, בבאסקלה, השדה נמצא בקרחת יער, ומסביב יערות ואגמים, 10 קילומטר, שום צ'אנס, אבל שום צ'אנס, למצוא שדה לנחיתה. כלום, אפס. זה 10 קילומטר האחרונים. 3 דאונים היו על העצים, עם נזקים, חלקם בלי נזקים, ולאישית יצא קטע של כמעט על העץ, ואני אספר אותו קצר, רק כדי להפחית קצת. אספתי גובה, שני מחשבי טיסה, שניהם אמרו לי אני בפנים. יצאתי לדרך. לקחתי אפילו ספר, אני זוכר, של 100 או 200 רגל מעבר למה שאני הייתי עושה בדרך כלל, בגלל שאני באמת פחדתי מתא השטח שאני עומד לעבור. והכל יערות, זה עצים של 30 מטר, ודאונים שרצים טוב ורצים בזוויות מאוד שטוחות. אתה מגיע מעבר לקו הראייה שלך, אתה לא רואה את השדה. זה לא שאתה נמצא ב-9,000 רגל בשדה פה ואתה רץ אליו. אתה בא בזווית מאוד שטוחה, השיפוע של דאון, של דאונים טובים, עם שיפועים של 1.5%, כמה? מישהו עשה פעם את החשבון? 1.5%. אתה לא עושה 1.5% בפועל, אבל אתה בא בזוויות שטוחות. ועכשיו, בקטע הזה, יש כל מיני שיטות כדי לדעת אם אתה בפנים או בחוץ. השיטה הכי טובה זה להסתכל על נתון, אחד מהנתונים, או LD נדרש, או גובה אגם. אם ה-LD נדרש, אומר לך שאתה ב-1.25 בפנים. יצאתי לדרך משדה בוקר, אני בדרך עכשיו, או מערד, אני בדרך לזה תימן. מסתכל על השעון שלי, אומר לי, אתה צריך לעשות 1.25 כדי להגיע הביתה. ואז אני פתאום מסתכל שהערך הגלישה יורד, או ערך הגלישה עולה, או שהוא נשאר יציב. אם הוא נשאר יציב, זה אומר שאני מגיע בלי גובה, בלי כלום, לנקודה שבה כיוונתי. אם הערך הגלישה עולה ל-1.26, ל-1.27, אני לא בבית. אני לא מגיע. ואם אני לא מגיע, אז זה טיפילי להמשיך עם הראש בקיר. אז בצד ימין 10 קילומטר של סדרת עננים, הפרקוף הביתה הולכים לעננים, אחרת אתה לא מגיע. להמשיך עם הראש בקיר זה לא עובד. כשאתה יודע שהתנאים חלשים ונגמר לך היום, להמשיך בקו כזה זה לא עובד. לכן, ואם הנתונים, אם ערך הגלישה יורד ל-1.24, ל-1.23, ל-1.22, תוריד צ'אנטר, אתה בבית. זה אומר שהנתונים מתייצבים והופכים לטובתך. אותו דבר גובה הגעה, אם הגובה הגעה הולך וגדל, שזה אותו דבר, זה אותו נתון. או הולך ויורד, אם הוא יורד אז אתה לא מגיע. אם הוא עולה, אלא כן, אתה ממש קרוב. אם הוא עולה, אנחנו מדברים על טווחים גדולים. עכשיו, סיפור של רסקלה. אני יוצא לדרך ששתי המחשבי טיסה שלי אומרים לי, אני בבית. ואני שומר נתונים, וטס לי מדויק, הבית, נתונים, מסתכל, בית, נתונים, מסתכל, בית. ואז פתאום מגיע איזה דרון עם הרבה מהירות, חולף אותי, יש אגם קדימה, יורד לאגם לגובה 0.5 מטר, למה יש את המושג שנקרא אפקט קרקע. אם אתה יורד נמוך, יש לך פוטנציאל, נכון, אתה יודע לעשות את זה, נכון? אז אתה יכול להתקדם קצת יותר על נושא של אין לך רוח אף, וגם אתה נצמד לקרקע, אתה מבצע ביצועים קצת יותר טובים, אבל צריך להיות זהיר עם זה, זה לא לנסות בבית לבד. הוא יורד לגובה אגם, גובה 0.5 מטר, ואני ככה כמו טמבל, ככה מתפתה, וואלה, הוא עושה משהו נחמד, גם לי בא, אני מוריד את האף, רץ אליו לתוך האגם, רק הוא כבר מושך שם מאחורי האגם, אני רק התחלתי, והוא כבר נעלם בקו העצים מגובה הצמרות, ואני נמצא על המים בגובה של 0.5 מטר ופחות, מגיע לעצים מושך, וואלה, אין שדה. הייתי בטוח שיש שדה מיד אחרי האגם הזה. ואז אני על עצים, אני אומר לחבר, חבר, אני קצת בבעיה, אמנם המהירות שלי 170 או 180 קילומטר לשעה, אבל את השדה אני לא רואה, ואני כבר מאוד בלחץ, אני כבר לקוד בתוך המושג הזה של אפקט קרקע, ואז פתאום מופיע לי עוד אגם אחד, אז אני עוד פעם יורד נמוך,
ואני ממש מקווה שאני אמשוך, אני אראה את השדה. ואני מושך ואין שדה. והמהירות ירדה ל-120, ירדה ל-110, ירדה ל-100, ורק צמרות של עצים, שאני פחות מתרומם. כשאני מתרומם יותר מדי, אני פשוט טיפול. ואני אומר להם, חבר'ה, אם לא תשמעו ממני בדקה הקרובה, אני על איזה עץ. וכשהמהירות ירדה ל-80 קמ"ש, וזה מאוד לא סימפטי להגיד את זה, פתאום נגמרו העצים, אני בשדה ככה, אז זה לא סימפטי, וזה לא מצב שצריך להגיע אליו, צריך להיזהר עם זה. אתם צריכים לדעת לשמור על הנתונים האלה, ולסיים את הפיניש לייק שאתם רגועים לגמרי. ספר לא מזיק, מה? אז מה הוא עושה את זה? הוא עשה את זה, היה לו יותר מהירות. פוטנציאל, הוא תרגם. הוא התחיל ביותר מהירות, הוא נהנה לחצות אותי ולרוץ. הוא עשה את זה, הוא הגיע. פיניש לייק, לפעמים אתה אומר, אתה מגיע לשדה, אבל שכחתם שיש איזה גבעה בדרך או הר בדרך, שלא תמיד אתם יכולים לעבור אותו. זה שיש לכם, הדוגמה הקלאסית זה למצדה. אתם יכולים להיות מאוד נמוכים במדבר יהודה, מתחת לכרמל, אבל לא בהכרח אתם מגיעים למצדה. למרות שמצדה נמצאת לא רחוק, אבל השיפוע שלכם מוביל אתכם בתוך האדמה עוד לפני שאתם נופלים לתוך המצוקים. אז זה יהיה מאוד לא חכם למי שיתכנן לו מצדה כשהוא נמצא בגובה 800 רגל, 1000 רגל מהשטח, והוא לא יצליח להיכנס למצוקים הנופלים באזור מצדה. היה לי כמה פעמים שמצאתי את עצמי בתוך נחל צעילים כדי להגיע, וזה מאוד לא נעים. זאת אומרת, זה לא מצב שצריך להגיע אליו, זה דבר שאסור להגיע אליו. אז לשים לב שיש גם מכשולים. הסיפור הקלאסי היה שוב בטורקיה, שהיינו ב-PW5, דאון עם חדירות של בלטה. היה שרשרת של ערים, ואחריה היה שדה תעופה בתוך עמק, והיינו צריכים לחצות את הערים האלה כדי להגיע הביתה. וזה היה פשוט מחורבן. כל יום היה רוח חזקה שהפילה, רוח נופלת מהערים, והיינו סדרה גדולה של דאונים, 30 דאונים מתקרבים לשדה, ואחד אחד נוחת. היה פעם אחת שאני הייתי פופאי והייתי אחרון הנוחתים בחוץ, ניסיתי איכשהו להתמודד ולהתמודד, ואז גיליתי שאני בא לנחיתה בשדה, שפשוט כל שדה ראוי, יש שם איזה 10 או 8 דאונים, ואין מקום איפה לנחות. אז היה איזה קטע שבאתי, ואנשים הזיזו את הדאונים, אני עוד בשנייה האחרונה, שאני אצליח עוד לעצור בזמן. אז זה לא סימפטי, והיה קטע שבו שלחנו את הצוות קרקע שעלה על ההר למעלה, כדי לתת אינפורמציה, לספר לי מה קורה, ואז הם מספרים לי שאני מתקרב, שיש איזו סדרה של איזה 10 דאונים שמגיעים, אף אחד לא מצליח לעבור, כולם ירדו לעמק חזרה, ואני מגיע בגל הבא עם איזה עוד איזה 10-15 דאונים, כל אחד פורש, אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה, שניים קדימה, על האף שלי ממשיכים. ואני אמרתי לעצמי, הם יודעים משהו שאני לא יודע, איזה איטלקי אחד, ואני לא זוכר מי היה השני, הם יודעים לעשות משהו שאני לא יודע אותו, אבל בטח, והנתונים אומרים לי, אני לא מגיע. ואז החלטתי שאני ממשיך, כמו טמבל, והרגשה הזוועתי, ואחד בסוף עשה איזה משהו, נעצר שם על איזה מדרון כזה מוזר. מוצאתי את עצמי בסוף לבד מול העוקף, ומקווה שאני אצליח לעבוד, כן עובר, לא עובר. ובסוף זה היה לא עובר. אבל לא עובר ברוח מאוד חזקה, עם PW5, שהנחיתה הייתה בערך מכאן עד אליכם. זאת אומרת, זה כמו הליקופטר, פשוט התיישבתי שם. ואני עוד לא מספיק לצאת, עובר גלגל מעל הראש שלי. של דאון צרפתי, שחוצה ונכנס לעמק. ואז בבוקר למחרת בתדריך, בא אליי נפוליאון, אמר לי שזה האלוף העולם, אחד האלופי העולם, אומר לי, אתה משוגע. אתה יודע איפה אתה נחת? אני הייתי אחריך כל הזמן, אתה פשוט משוגע. ואחרי 3 ימים או 4 ימים הוא בא אליי, הוא אמר, באתי לבקש סליחה, לא למה? נחתתי באותו מקום. אז זה לא חוכמה גדולה, זה לא איזה... דברים כאלה, אז יש מכשולים בפיניש לייק וכן הלאה. הניקוד של השטח הוא שנייה לא יפה אותך? הניקוד הוא למעשה זמן, מהירות. אם עשית את המשימה ב4 שעות, מחלקים את זה במרחק שעשית. אם עשית ב5 שעות, אז עדיין ב5 שעות המרחק. אם עשית את זה ב3.5 שעות, אז עדיין ב4 שעות. זאת אומרת, ירד לך מהירות. נתתי לך את הדוגמה של שעתיים, אז במקום 100 קמ"ש, יצא לך 50 קמ"ש. ואם עשית 5 שעות בתוך הסיפור ולא 4 שעות, זה בסדר. אז המרחק שעשית, נחלק ל 5 שעות. אני רוצה להראות לכם כל מיני דוגמאות של דברים יפים. בואו נעשה הפסקה של 10 דקות. יש לנו שאלות.
כמובן שאלות. רוצים הפסקה של כמה דקות? נמשיך. עכשיו אני אראה כמה דוגמאות קלאסיות של... חס ושלום.